לפרק ב' של נתיב אהבת הרע, ואנחנו הגענו למשפט 12. שם, אם אתם זוכרים, קודם הייתה זו מחלוקת בין רבי עקיבא ובן עזאי, שרבי עקיבא, רבי עקיבא אומר, זה ספר תודות, מהו כלל גדול בתורה? כלל גדול בתורה כידוע, ואמתי הרי גם דברים ידועים של רבי עקיבא. אבל זה חולק בן עזאי, הוא אומר, לא, יש כלל, יש פסוק יותר גדול, יותר חשוב, יותר כללי, ואהבת לרעך כמוך. ומה הפסוק הזה? הפסוק נקרא, זה ספר תולדות אדם. זה מה שמופיע בפרק שני של ספר בראשית. אז זהו, אנחנו פה דיברנו קודם מה זה צלם אלוקים, שהמשמעות צלם אלוקים, אנחנו ראינו את זה מציאות אינטראקטיבית, כלומר, היכולת שלך לצאת מעניותך ולהתחבר עם אדם אחר. האחדות ביניכם, או מה שקראנו את זה פעם שעברה, טרנס-פרסונליות, כמו שאומר את זה בפסיכולוגיה של קוד ועוד כל מיני אמירות, גם פסיכולוגיה, שאדם במהותו הוא טרנס-פרסונלי, כלומר, זה לא הוא-הוא, אלא האחדות ביניהם, וראינו את זה גם בדברי רבי יונתן אייבשיץ ורבי משה קורדוברו, ועוד ועוד הרבה מקורות שאומרים, אדם זה רק אחד מהגוונים של כלל. איך יכול להיות שבן הזה אומר דבר כזה, דווקא פסוק זה ספר תולדות אדם, זה הכלל יותר גדול בתורה, שהוא בעצמו בסוף הוא לא כל כך רצה להתחתן בכלל, הוא... כן, נכון. איך דווקא אומר שזה הכלל הגדול בתורה, הוא בסוף ביטל... מה שאמרו לו, נאה דרשת, נאה תקיים, אבל... אבל זה... זה... זאת גישתו, זאת שיטה שלו. עכשיו, אז מה הוא אומר, כן? אז מה הגישה, מה התפיסה של בן עזאי? עד עכשיו דיברנו בעצם על מה זה צלם אלוקים. עכשיו אנחנו מדברים מה זה דמות אלוקית. הרי הקדוש ברוך הוא ברא אותנו בצלם, הוא דמות. אז מה זה דמות? מה המשמעות? מה הפירוש הדבר הזה? דמות השם. כמו שאתם מבינים ודאי, שהצלם זה לא זה שלקדוש ברוך הוא יש גבות ושפם. אז גם דמות, זה לא דמות שזה אנחנו נראים כמו הקדוש ברוך הוא. אז מה זה? מה זה דמות? מה הפירוש הדמות? על זה מדבר מהר"ל. אנחנו במשפט 12. ולכך אמר בן עזאי, כי זה ספר תולדות אדם, ביום בראו אלוקים אדם בדמות אלוהים עשה אותו, כן? זאת אומרת, זה לא צלם אלוקים עשה אותו. כן, פה זה לא מדובר על צלם אלוקים עשה אותו, אלא בדמות אלוקים עשה אותו. אז מה ההבדל בין צלם ודמות? הוא כלל יותר, כי מה שיש לאדם תולדות, בשביל זה לגמרי בדמות אלוהים, בשביל זה הוא לגמרי בדמות אלוקים. שאם אין לו בנים, כאילו הוא ממעט הדמות. שכך אמרו ביבמות, כל שאינו עוסק בפריה ורבייה, כאילו הוא ממעט הדמות, שנאמר בדמות אלוקים עשה אותו, וסמך לי, ואתם פרו ורבו וכו'. והדבר הזה, מפני כי הדמות הוא צריך שיהיה נשאר קיים. וכאשר עוסק בפריה ורבייה, הרי הוא מוליד בדמותו ובצלמו. וזה נקרא דמות גמור. לפיכך אמר, זה ספר תולדות אדם, בדמות אלוהים עשה אותו, הוא כלל יותר. וזה דווקא כאשר יש לו תולדות, וכל התורה הוא פירוש
זה, באיזה עניין, מגיע אדם למעלה הזאת, והוא על ידי מצוות עשה, שהם רמח כנגד עברי אדם, שהם צלמו, כמו שביארנו, זה במקום אחר, כן, פה כתוב אחת, טעות, מקום אחר, וכן, פירוש תורת, פירש תורת כהנים, זה המדרש. זהו, עד כאן בינתיים. אז בואו נתחיל לנתח מה שכתוב פה, כמו שאתם מכירים את הדרך, איך מנתחים. איך מנתחים, איך ניגשים, מה באמת אמר פה מהר"ל? כן, נכון, מה לא הגיוני פה, מה מוזר קצת, מה משהו שהוא... מה? גם, בדיוק, הוא גם חוזר על עצמו, ומה עוד מוזר פה קצת? בדמותו ובצלמו. בדיוק, נכון. אדם מוליד בדמותו ובצלמו, לא, אנחנו יודעים שזה בדמות אלוקים הוא עושה אותו, אנחנו בצלם ודמות, כמו שזה דומה למה שאנחנו ראינו פעם, שאומר, חבר הוא בדמותו, נכון, נכון. זה נכון. ומה עוד? כי מה שיש לאדם תולדות, שזהו לגמרי דמות אלוהים, שאין לו בנים, כאילו ממה את הדמות. נכון. כן, מה מוזר פה? זה לא מסביר. אני דווקא התקשה לי דווקא בתרמה של המובן. שזה מה? הוא פותר משהו לא מובן ומשהו לא מובן אחר. נכון. דווקא תראה למה דווקא שקודם דווקא מצוות עשה, זה הצלם ומה עם הצוותות עשה, הם כאילו... דווקא המצוות עשה זה... כן, נכון. עכשיו הראשונית שדמות זה איזשהו כאילו משהו, אדם, וזה פתאום כאילו מיעוט בנים זה מיעוט של דמות, זה כאילו זה... מה שדמות זה משהו קצת כאילו שהוא לא משהו כאילו. אהה. זה חוזר למה שהרב אמר בשיעורים קודמים שצלם אלוקים זה רבים, זה לא... וגם הדמות זה עניין של רבים, זה... כן, נכון. ומה? הוא גם אומר שהדמות צריך שיהיה נשאר קיים. כן, נו. מה הבעיה בזה? הרי אם זה דמות, כאילו, פיזית, כאילו, שנשאר קיימת, אז הבן אדם הרי נפטר, זה דמות השתנתה, נכון. כן, נכון. ותגיד לי, ויש, כל מה שאתם אומרים זה נכון, אני גם פה שם לב לעוד נקודה אחת, חוץ ממה, מה שאתם אמרתם, את הפסוק הזה, הוא כלל יותר, כי מה שיש לאדם תולדות, בשביל זה הוא לגמרי בדמות אלוקים. מה זאת אומרת? זה מישהו שנולדו לו ילדים, אז הוא בדמות אלוקים, סתם אחד שם, איזה שיקור באלסקה, יש לו ילדים כמו... הוא בדמות אלוקים לגמרי, לא סתם שהוא בדמות אלוקים. הוא יצא משהו. מה? הוא ברא משהו חדש. ברא, כן, הוא... זה עושה אותו לגמרי בדמות אלוקים, לא סתם בדמות אלוקים, לגמרי, טוב, בטח, עכשיו אם אתה תפגוש אותו, פשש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 
יותר גדול, נכון? יפה. עכשיו הוא אומר, מה זה דמות לגמרי? שיש לו ילדים, זאת אומרת, תולדות, אפילו לא ילדים, כן? אפילו לא ילדים. גורים. זאת אומרת,
איך זה יכול להיות? באמת מהר"ל מתכוון לזה? הוא לא מבין שיש כל מיני שם גויים שהם חצי בני אדם כזה, ויש להם הרבה ילדים, והוא אומר, כן, יש להם דמות אלוקים לגמרי. זה קצת מפתיע. טוב, אז אני רוצה להציע לכם פתרון לכל הקושיות ששאלנו, והפתרון הוא יחסית פשוט. כמו שאמרנו, דיברנו כבר בפסקאות הקדמות. אמרנו שכשמהר"ל מדבר שם על אח וחבר ושכן וזה, זה, זה לא מדובר שם בני אדם. אז כנראה שגם פה זה לא מדובר על בני אדם, אלא על מה. הוא אומר שלאדם צריכים להיות תולדות. ומה זה תולדות? אני חושב שבמובן מופשט, כשאתה מסתכל, מופשט, תולדות זה כמו תולדות של אב התומה, או אב הנזיקים, או אב, יש אבות ויש תולדות. זאת אומרת, מה יוצא ממך לעולם? מה אתה פועל, מה אתה עושה בעולם? אלו התולדות שלך. כן, כמו שאומרים חז"ל, אלו תולדות נוח. מי תולדות נוח? נוח עצמו. הוא מוליד את עצמו. הוא מוציא את עצמו לפועל. כאילו נגזרות של האדם. כן. הופעותיו. זה תולדות, הופעותיו. כמו שאומר מהר"ל, אני מקווה, אני לא יודע אם יש לי את זה פה, אבל יש מקום אחר שאני לא, שמהר"ל אומר שאדם הוא מוליד את עצמו. אז זה הכוונה. אדם על ידי תולדות מוליד את עצמו. איך זה מסתדר אבל עם הגמרא? מה? איך זה מסתדר עם הגמרא? כל שאינו עוסק ופעורר. כן, כל מי שלא מוציא את עצמו לפועל, אז אין לו משמעות, הוא ממעט את הדמות. הכוונה היא לא להגיד שכל אדם שלא ממלא את המשמעות שלו בעולם, אבל היא נסחת את זה בצורה מסוימת. כן, זאת אומרת, כל מי שלא מוציא, כאילו, לא פועל בעולם. הכוונה לפוטנציאל האנושי, כאילו, הכוונה לפוטנציאל האנושי. כן. מה שאתה עושה בעולם. מה שאני מסוגל או מה שאני... לא, זה בסדר, משהו אחר כבר, מסוגל וזה, אני אומר, עצם הדבר. מה פירוש תולדות? רק שנייה. מה פירוש תולדות? כמו שאנחנו אומרים, כמו שחז"ל אומרים, תולדות של יצחק, אלו תולדות מעשיו, מעשיו הטובים. מה? כן? איך הולך שם, אתה זוכר? כן. אלו תולדות אברהם, יצחק, אברהם הוליד את יצחק, כן. מעשיו הטובים, זה תולדות. מעשיו הטובים של האדם, אלו תולדות. רק שנייה, חכה. זה קצת קשה לי לדבר, שאני אומר משהו, אתה מיד משהו שואל. אם יש לך שאלה, תרים יד, ואני אענה לך, בסדר, אני אתן לך לדבר, תור טוב. אז המשמעות היא כזאת, שהתולדות של האדם הם מעשיו. מעשיו הטובים, כן, כמו שחז"ל אומרים. ופה גם אומר אותו דבר מהר"ל. בעצם, מה פירוש אתה לא עוסק בפרי העורבייה, בהופעה, בגילוי, הוצאת את עצמך לפועל. מה, אז אתה, אין לך דמות. אתה לא, אתה ממעט דמות, אתה, אין לך דמות אלוקים. וזהו דמות. בסדר? זה מובן? יופי. עכשיו, אז מה זה תולדות האדם בעצם בעולם הזה? אז אפשר להגיד שתולדות האדם בעולם הזה, זה העולם, עולם עצמו.
איך זה תולדות אדם, זה עולם עצמו. חז"ל אומרים ש, שבעצם כשאדם מופיע בעולם, אז הוא נותן משמעות לעולם כולו. זאת אומרת, כל העולם, כמו שאנחנו מכירים אותו, אנחנו כבר דיברנו על זה, אם אתם זוכרים, שהעולם כפי שאנחנו מכירים אותו, זה תוצאה של מפגש בין עולם הפוטנציאלי למבט של אדם. נגיד, אם אתם זוכרים שכתוב שאדם הוא נותן שמות לבעלי חיים שם, אז מלבים אומרים שם במקום שלא רק לבעלי חיים הוא נותן שמות, אלא לכל הבריאה כולה. אז איך הוא נותן שמות לכל הבריאה כולה? זאת אומרת, הוא מבין, והמלכי שרת לא יודעים לתת שמות. אז מה קורה פה? זה ש... זה ש... מה זאת אומרת? לאדם יש יכולת להגיד שמות כאלה יפים והמלכי שרת לא? לא. אלא הוא ראה איך הדברים הללו, שיש פה מציאות, נותן להם תוקף. איך הם מצטיירים בעיניו, בנפשו. וזה מתן שמות. ככה מלבין מסביר. הוא קולט אדם בנפשו. ולפי זה אפשר גם להגיד שכל העולם, בששת ימי בראשית, מה שאנחנו פעם דיברנו על זה, הוא היה עולם אמורפי. זאת אומרת, זה היה עולם של אידאיות, עולם מופשט, היה כולו רק רעיונות. ועולם שלנו נהיה גשמי רק אחרי ששת ימי בראשית. אבל בכל ששת ימים הוא לא היה גשמי. כן? אנחנו ראינו את זה, אני חושב שנה שעברה אולי אפילו ראינו. כן? זה עושה חוברת. מה? זה עושה חוברת כזה. יש חוברת כזאת? של מי? שלך? שלי חוברת? לא, אין לי חוברת כזאת. בספר. בספר אני כותב. יכול, אולי, אולי, יכול להיות. כן, בספר יש את זה, אבל לא, לא, אולי, יכול להיות שאני מישהו צי. אבל אני הבאתי לכם פה את המקורות לזה, תסתכלו מקור מספר אחת, אומר זה רמח"ל, אומר ותראי כי גן, עדן, מה שהיה הוא שיהיה, ודאי מקום דק ורוחני, ששם חונות רוחות גם אתה, והתורה העידה גם על האדם שהיה שם, והיה אוכל ונהנה מן הפירות והצמחים שם, ואומנם כיוון שהמקום אנו רואים שהוא עכשיו מדור הנשמות, צריך שהפירות שהיו שם לא יהיו דברים גשמיים וגסים, כמו שהם הפירות של העולם הזה, אלא יותר דקים, מאוד מאוד, כערך האוויר לגבי האפר לפחות. ותראי כי הגופניות של האדם הראשון, קודם חטאו, היה בערך הרוחניות אשר לא אתה. בסדר, מבינים מה שכתוב פה? לא צריך להסביר, נכון? זה מובן. מה? מה? כן להסביר? כן, להסביר. הוא אומר... מה שכתוב ש, ש, שקדוש ברוך הוא נטע גן בעדן ו, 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 וצמח כל מיני, צמיח כל מיני צמחים ו, ועשב ודשא, מזריע זרע, עץ, פרי, עושה פרי וכל כל, כל מיני מירות, זה לא מדובר על עולם הבוטני, זה לא בוטניקה. אז מה זה? זה אידאות, רעיונות. אז כתוב שאדם אכל שם משהו, אכל רעיונות. איך אפשר לאכול רעיונות? שזה, שהוא ניזון מרעיונות הללו. מה? כמו הנשמה שהיא ניזונת מהברכות. כן, נכון, נכון. כן. איך
בין אוויר לאפר הוא לא היחס בין רעיונות לחומר. אז הוא אומר, לפחות. כדי לתת לך תחושה כזאת של, כמו שאוויר וחומר, אז ככה זה אידאיות כלפי זה, לפחות, כן? זאת אומרת, שפשוט תקלוט בערך פלוס מינוס. כן? חכה, עוד לא הגענו לדמות, כן. כן, כן, נכון, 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 עוד לא הגענו, נכון, נכון. אבל אנחנו מבינים בינתיים בשלב הזה שזה רק, שזה משהו שהוא, שהעולם ללא אדם לא קיים. נגיד, אולי ככה, אני קצת קפצתי קדימה, נחזור לגן עדן. שדברים שמתרחשים בגן עדן, שם אין שום דבר חומרי. ואדם, מה שאומר פה, זה המצבו של אדם, שזה אי אפשר היה לבוא ולגעת באדם הראשון. אז מה זה האדם הראשון? אידאה. נכון? זאת אומרת, איזשהו רעיון, משהו, לא פיזי, כן? זה אחרי החטא, הכל התגשם, כן? זאת המשמעות של חטא, נכון. הגשמה של כל המדבר אחת. כן, נכון. נכון. זאת המשמעות שקדוש ברוך הוא הוציא את האדם מגן עדן. הוציא כוונה, נתן לו קליטה מגושמת. אז הוא התחיל לקלוט את מציאות הרוחנית בצורה הגשמית. זה אחרי הוא המתהפכת. כן, נכון, נכון. אז האדם הגשמיות כבר היה לפני זה, ורק אחרי זה הוא ראה אותו כגשמי או שהוא... לא היה גשמיות, הכל היה אידאות, רוחני. אחרי הכל נהיה גשמי? כן, נכון. ואיך אנחנו יודעים את זה? מי? נכון, ככה רמחל כותב, בדיוק, נכון. זה חשוב מאוד שאנחנו נבין, זה עיקרון מאוד מאוד גדול בלימוד תורה. עיקרון. שלא ללמוד תורה כמו שנראה לנו. או לא שמעתי על זה אף פעם, ולא, סימן שזה לא נכון. או שאני חושב אחרת, כאילו, או תמיד חשבתי אחרת, או כל מיני דברים כאלה, את זה לא. אנחנו לומדים מה שחזל אומרים, מה שמפרשים אומרים, זה על פי מה שהם אומרים. והם אומרים, לא היה גשמי. והוא לא יחידי, כן? יש הרבה מגדולי ישראל, אומרים את זה בפירוש, והכי חזק פה זה מהר"ל. מהר"ל אומר שהוא לא עדין כמו שרמח"ל. רמח"ל אומר, כן, זה ככה וככה. מהר"ל הוא חריף, הוא אומר, מי שחושב שמה שהיה שם בגן עדן זה דברים חומרים, הוא טיפש. כן? זה ה... ותחפשו, ותראו שאין אין כמעט אף אחד מגדולי ישראל, אני לא פחוש, אני לא רואה, שכותב בפירוש, כן, זה הכל היה גשמי. אין דעה כזאת, כמה שידוע לי. כן, מרזי? זה מסתדר, אבל אני יודע שיש גמרות שאומרות שגן עדן במקום בעצם בתחום הארץ. כן, זהו. אז אני חושב שזאת הכוונה, אני חושב שאין גמרות כאלה. זה הרמב״ם אומר, זה לא גמרות, אין כאלה. על כמה ידוע לי, אני לא יודע כל הגמרות, כן, כמובן, אבל כמה שזכור לי, אין גמרות כאלה. אבל רמב״ם אומר, כן, ככה, אבל אני חושב שגם רמב״ם משהו מסביר שם. תבינים, זה... הוא לא מתכוון שפתאום מישהו עושה טיול לג'יפים בארגנטינה, שם הוא בדרום אמריקה משהו כזה, ובאם, נכנס, אופ, גן עדן. וואו. אז איפה פה סבתא רבא שלי? איפה משה רבינו? בוא נראה. כן, זה מה שהרמב"ם מתכוון? לא, אני מקווה שחילוך בין עולם הבא לגן עדן. לא, אני אומר על גן עדן. אני עכשיו אומר רק גן עדן. רמב"ם שם מדבר על גן עדן. אתם חושבים שזה מה שהרמב״ם מתכוון, שיום אחד אתה יכול בטעות להיכנס לשם ולהגיד, בוינה, מכירים את זה, בוינה, זה משהו גן עדן פה. אתם מבינים שזה לא יעלה על הדעת? אבל
לחשוב את זה על הרמב״ם? אז מה הוא התכוון? אני חושב שמה שהוא התכוון זה דברים פשוטים, שכל המציאות היא בנויה זה לעומת זה, בחינות, בחינות שונות. אז יש בחינה כזאת של המקום שהוא בבחינת גן עדן, שזה הר המוריה או משהו, דברים מסוג זה, אולי לא, אולי באמת בדרום אמריקה, לא יודע, אבל יש בחינה, בחינת הופעה. אין מישהו, כמה שידוע לי, מגדולי ישראל, שחושב שזה פיזי. שאתה בא ואתה שם יכול לאכול מפרי עץ החיים, וזהו, ואתה, ויהיה לך טוב. או, אני יודע, עץ הדעת, כמו ששם גמרא אומרת, רבי מאיר אומר שם שזה הגפן, ורבי נחמן אומר שזה חיטה, וזה טעינה, סליחה. ורבי יהודה אומר שזה חיטה, כן? אז לא. לא זאת הכוונה שם ממש, אלא דברים, רעיונות. רעיונות שכל אחד מהם מייצג, כן? מה שאומר שם משהו. אז אומר גם מהר"ל ככה, תסתכלו, מקור אחד א', אין אדם בעולם אשר לא חוכמה ותבונה, יאמר כי היו פירות גן עדן כמו פירות שהם אצלנו. שאין הגן עדן נושא לדברים אלו שהם אצלנו, שלא היה נקרא גן עדן, וכן לא היו מתחייבים מן הפירות גן עדן, מה שהיה מתחייב באוכלו מעץ הדעת ויודע בין טוב ובין הרע, ואוכל מעץ החיים חי לעולם. אם כן, אי אפשר כי הפירות גן עדן היו חומריים, רק היו בלתי חומריים, וכן בעצמו לוויתן וכו', כן? ואכילה בהם כמו אכילה שהוא בפירות גן עדן קודם שחטא אדם. כן. ועוד ועוד, יש עוד הרבה מקורות לזה, אתם מכירים את המקורות הללו ואין טעם לקרוא, אבל אני הבאתי לכם את זה פה, מי שמעניין יכול להסתכל ולראות את זה. כן? למה המהר"ל כותב בלתי חומרי ולא רוחני? זה ביטוי. ביטוי. כן, ביטוי, רוצה להגיד את זה ככה, ככה. בסדר? טוב, עכשיו מה שאני רוצה להראות לכם, אני חושב שפעם ראיתי לכם דבר כזה, אבל נראה לי שזה גם עבר הרבה זמן מאז שראיתי את זה, אם הראיתי, אני לא זוכר, אבל ככה נראה לי. אני ראיתי לכם סרטון במדע שאיך אדם קולט את העולם וכל זה. אתם זוכרים? ניסוי. מה? ניסוי. קוונטים. בתורת הקוונטים. יש שתי אלקטרונים שניים. כן, כן. שהחומרים משתנים, התודעה של הביטחון. כן, כן. אתם זוכרים את זה? כן. אז אני חושב שזאת הכוונה של מדע הגיע למשמעות הזאת. הבנה, מדע קלט שבעצם העולם שלנו לא קיים כשלעצמו ללא תודעה של האדם. זאת אומרת, יוצא שכל העולם, כל מין אנושי וכל החומר שיש בעולם, כל זה, זה תוצאה של הסתכלות של האדם. לא הסתכלות פיזית כמובן, כן? אלא תבונית. תבונה, איך היא תבונה קולטת את האדם. אז זהו, לעניות דעתי, זאת הכוונה של... זאת הכוונה של תולדות, תולדות האדם. מה זה תולדות אדם? תוצאות. תוצאות של מעשיו. וככה זה משמע, אני חושב שאצל המהר"ל, גם במקומות אחרים. תסתכלו, מקור שתיים. אומר מהר"ל ככה, השם יתברך הוא השלם לגמרי, עד שאי אפשר שיחסר שלמותו. ואין ספק כי הדבר שהוא בפועל הוא יותר שלם ממה שהוא בכוח.
ולפיכך, אף על גב שהשם יתברך ברוחו יכול לעשות כרצונו, דבר זה אינו רק בכוח. מה זה בכוח? פוטנציאלי, נכון? וכאשר הוא בפועל המציאות, דבר זה נחשב שלמות לגמרי, שהוא בפועל. ולפיכך המציא השם יתברך את העולם בפועל, עד שמלכותו יתברך הוא בפועל, ולא שיהיה זה בכוח בלבד. הנה, זאת אומרת, זאת אמירה מאוד חזקה. זאת אומרת, יוצא שהקדוש ברוך הוא הכל יכול, כן, בטח, הכל, כן, כן, אומר, כך אומר מהר"ל, כן, הכל, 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 אבל הוא לא. כן, תשימו לב לניסוח המשפט, איך הוא אומר את זה. הקדוש ברוך הוא שלם לגמרי, לגמרי, אבל אין ספק שהוא לא לגמרי שלם. תשימו לב למילים של מהר"ל, עוד פעם, מקור שתיים. השם יתברך הוא שלם לגמרי, עד שאפשר שיחסר שלמותו, ואין ספק כי הדבר שהוא בפועל, הוא יותר שלם ממה שהוא בכוח. אז מה זה אומר? שהוא לא שלם. שהוא לא שלם, נכון. הוא רק בכוח. הקדוש ברוך הוא שלם רק בכוח. זאת אומרת, רק באופן פוטנציאלי. ויש מדרגה יותר גבוהה להופעה אלוקית, שהיא מדרגה בפועל. ובפועל זה שהוא, זה שזה דבר שהוא מגושם, מתגשם. כן, מה אתה אומר? אז אם ככה, למה שכאילו כל כך רצון להגיד שהכל היה רוחני והכל היה... כדי ללמד אותנו שזה תפקיד של אדם להעביר את העולם מבכוח, דהיינו, עולם רוחני, לעולם בפועל, זה תפקיד של אדם. אתה רואה איך חומר כיף? כן, להגשים, זה תפקיד של אדם, להגשים את העולם, להפוך אותו לבפועל. וכשהוא עושה לבפועל, זה נקרא שהוא, יש לו דמות, שהוא עושה בדמותו ובצלמו, שהוא מתגלה בפועל. זאת המשמעות תולדות האדם. כן, ולכן הוא שותף למעשה בראשית, ולכן הוא אומר בצלמו ובדמותו, על ידי אדם. כן? אבל אומרים שאדם הראשון חטא, וזה גם להגשמה. כאילו בדיוק הפוך. אנחנו אומרים שזה לא התכלית, כאילו שזה חטא. כן. גם עליך ניכר שאתה לא קראת לשם ייחוד. נכון, לא קראת? עוד. לא, עוד לא, כן. אז בעזרת השם. לא, ברור שזה לא היה שום חטא. אין בזה שום חטא, חס וחלילה, כי... אתם מבינים, זה דבר שהוא מורכב, והכל, הכל, זה דברים... אני מאוד, אני משתדל לא להגיד שום דבר בלי מקורות, וכל המקורות הם שם, במקום, בספר, אבל יש המון אמירות כאלה של חז"ל, שלא היה שום חטא, כמו שאומר שם, נגיד, על פסוק, נורא תהילות עושה פלי, על פסוק הזה, נורא תהילות עושה פלי, אז החז"ל אומרים, נורא עלילות, בעלילות אתה בא עלינו. ואז יש, למשל, מה דבר דומה, שבעל רצה לגרש את אשתו, והוא בא הביתה ואמר לה, תביא לי שם איזשהו מרק או משהו, הביאה לו, הוא אומר, לא היה פה, הוא לא היה מספיק שם חם, או משהו מספיק כזה, משהו שם לא מצא חן בעיניו, אז אני מגרש אותך, הנה, קחי גט. אז היא אומרת לו, איך ידעת מראש שאני אעשה מרק לא כל כך טוב, אם כבר יש לך גט מוכן? איך אתה ידעת את זה קודם? בעלילות אתה בא אליי, אתה מעליל אליי עלילות. ו... כן. אז למה אומרים אבל כל הדבר חז"ל, יש הרבה פעמים שזה לא יודע, זה דווקא חז"ל, אבל יש...
הרבה פרטים שאומרים שכאילו, שבני ישראל כבר קיבלו את התורה, זה היה כאילו כתיקון של חטא אדם הראשון. כן, נכון, יש חטא אדם הראשון, אבל, אבל זה היה... איך עשו את אדם לחטא, לא ל... חטא זה דבר ש... זה... משהו לא בסדר, כן, נכון, נכון. אבל, אבל תשימו לב ש, שאיך שהכל זה מתואר, זה מתואר שם ככה ש, שאי אפשר לא, היה לא לחטוא. למה אני... הקדוש ברוך הוא קילל את האדם בעצם? רגע, רגע, אם יש לך שאלה, תהרים יד. בסדר, זה מאוד קשה לי לדבר בחברותה. אני, זה שיעור, בסדר? אז אם יש שאלה, אז, אז שוב. אנחנו עכשיו, זה לא נושא שלנו, לא, לא על זה מדובר, וזה, זה, אז, אבל דו לכם שיש הרבה, הרבה דברי חז"ל. חז"ל מפרשים, וזה שאומרים זה בפירוש, לא היה שום חטא, הוא לא חטא, הכל היה מתוכנן מראש, והיה צורך לחטוא, למה זה נקרא חטא, מרן אומר, חטא זה כל דבר שהוא, שהוא לא אידיאלי לכתחילה, כן? אבל כמו ומהר"ל מביא שם דוגמה שזה כמו שאתה אומר זורק אבן ולא יחטא, זאת אומרת שלא יחטי, שאתה לא לא תפספס, אבל זה זה לא משהו רע, זה משהו שהוא לא כיוון לאידיאל. אבל כל העולם שלנו הוא לא אידיאלי, כל העולם בלכתחילה הוא בדיעבד. מה? כן, נכון, בדיוק, זו דוגמה טובה, נכון. אתם זוכרים את המדרש הזה, נכון? כאילו, מה? פתאום הפתעה. לא, לא, איך? עולם לא יכול לעמוד. טוב, אין ברירה, נעשה, נשתף את דעת הרחמים. אתם יודעים? זה לא יעלה על הדעת. אלא אנחנו, ויש המון דוגמאות לכך שהעולם שלנו נברא לכתחילה בדיעבד. ולמה? מה אנחנו מרוויחים מזה שאנחנו יודעים שהעולם הוא בדיעבד? כן, נכון. זאת אומרת, א', של אדם יש פה, הוא שותף, נכון? זאת אומרת, שהוא עושה את זה, אתה מוציא מכוח לפועל, זאת אומרת, הוא עושה את התולדות, הוא עושה את זה, נכון? זה דבר אחד. דבר שני, אם לא היה ככה, אז אנחנו היינו חושבים שכל התורה כולה וכל הרצון האלוקי, הכל הכל, זה בא אלינו, כמו הר כגיגית, כאילו, השם בא ואומר, תעשה ככה וככה וככה. אבל זה שאתה רואה שהקדוש ברוך הוא מתחשב בנו, הוא בורא, אומר שזה לא הולך, אז הוא אומר, טוב, בסדר, אז בוא נשנה. אז הוא אומר שזה לא מנחית עלינו איזה שהם רצונות, אידיאלים, דברים גדולים, כך אני אומר וזהו. לא. אומר, אז העולם לא יכול לעמוד? יופי, בסדר, נעשה את זה מידת הרחמים, נשתף את זה מידת הרחמים. עץ הדת לא יכול להוציא פרי, עץ פרי, הוציא רק עץ עושה פרי, וירא אלוקים כטוב. חז"ל קוראים לזה חטא, נכון? אבל מה אומר פסוק? וירא אלוקים כטוב. ואני חושב שאפילו יש שם מילה כזאת, וייחן, וייחן, כן. זאת אומרת, כתוב, וייחן, אבל חז"ל אומרים שזה לא יחן. אתם זוכרים, נכון, יודעים על מה מדבר? אז מה זה וייחן? אלא זה היה לכתחילה, שיהיה חטא הארץ. ולמה אנחנו כל כך חשוב לנו, כדי שאנחנו נדע שזה לא... מונחת עלינו, שהקדוש ברוך הוא מתאים את הנהגה שלו ליכולת של האדם, לקלוט, לקבל, לחיות, יש לו תפקיד וזה וכו', כן, זה כל זה. אז פה יש לאדם תפקיד, הוא מוציא את הפוטנציאל האלוקי מן הכוח אל הפועל, וזה דמות שלו, אלו תולדותיו. תולדותיו. וזה רש"י אומר שם במקום, לא במקום, הוא אומר את זה במקום אחר, סליחה. אומר ככה, מקור שלוש אצלכם. אי באו צדיקי להיות נקיי מכל אבון, היו הווה ברו אלמה.
זאת אומרת, צדיקים היו יכולים לברוא את העולם. שנאמר, כי מבנותיכם יהיו מבדילים, זה פסוק, נכון? מה רש"י אומר על הפסוק הזה? האם לא, לא היו בהם אבונות? אין כאן הבדלה. אין כאן הבדלה בין מה ומה. נכון. אתם רואים? עכשיו אומר מהר"ל במקום אחר, בנצח ישראל, מקור ארבע. וזה שהשם יתברך הוא נגלה לנמצאים כדמות האדם. זה הדמות. איך? איך אדם, איך קדוש ברוך הוא נגלה לנמצאים כדמות האדם? אבל לא, כתוב פה כדמות אדם. אף שאין דמות ודמיון לא יתברך. איזה דמות, שמה, כמו שאמרתי קודם, גם לא יש אוזניים ושיניים? מכל מקום, כך הוא נראה לנמצאים כדמות זה, כמו שאמר, ועל כיסא הכבוד, כוונה שם ביחזקאל, מה שהוא רואה שם במרכבה, דמות כמראה אדם. ומי זה שם דמות כמראה אדם? אז חז"ל אומרים, זה היה יעקב אבינו, כן? כדמות של יעקב. ומי זה כדמות האדם? הקדוש ברוך הוא. כמו שהתבאר בחיבור דרך חיים, שנאמר אליהם, דמות אדם להם, וזה מלאכים, כן? ודבר זה עיקר אצלם. ולכך אמר, בשתיים יחסו פניו, כי אצל השם יתברך אין מציאות, אין המציאות שלהם בפועל הגמור. ולפיכך מכסה את פניו, ובעבור, כי בפנים, שם יש לו התדמות אל האלה. זאת אומרת, אלה ועלול. אנחנו עלולים, והוא אלה, וכאילה מתגלית בצורה כזאת התדמות. אבל התדמות הזאת היא התדמות במהות, לא בחיצוניות. אך אינו נמצא בפועל גמור. מי לא נמצא בפועל גמור? שאם כן, היה לו שיתוף עם האלה, ולכך כתוב בשתיים יחסו פניו. לא, אני חושב שפה מדובר על המלאך. הוא לא בפועל גמור, שאם כן, היה לו שיתוף עם האלה. זאת אומרת, הוא היה בפועל גמור, אז הוא היה כמו אלה. או מלאך, כן, מלאך. פה מדובר על מלאך. עכשיו, פה כתוב חמש א', זה טעות, כן? צריך לכתוב פה ארבע. ונמצא שאדם, השלמת כל הנמצאים התחתונים, שהוא לבד בריאה שלמה, והוא משלים כל התחתונים עד שאתה שואל על הים שהוא בקצה העולם, מהו השלמת צורתו? תשיב שאדם הוא המשלים את המציאות התחתונים. הרי אדם צורת הכל. נמצא שאדם קודם שחטא היה מתפשט בכל. שאדם הוא הכל. עכשיו, יש לי שאלה אליכם. איך אתם מבינים את דבריו של מהר"ל שאומר פה שאדם הוא... שהוא מתפשט בהכל. מה המשמעות שאדם הוא מתפשט בהכל? השפעה לכל המציאות. השפעה? מה, איך עוד אפשר להבין את זה? מה? חיבור. חיבור. קולט את האני שלו, קולט את עצמו לא כעצמו, אלא הכל. זה היה עם כל דבר. עכשיו מסבירים לי ש...
עם אדם הראשון, איך זה הגיוני שהוא היה כל חיה? כן, זה גם היכולת שלו לקרוא לכל דבר ש... ולכן הוא היה בבית מסוף העולם ועד סופו. נכון. אמר עצמו כותב. מה? אמר עצמו כותב, שאדם הוא הכל. כן, נכון, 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 זה הכל. אתם יודעים, זה לפעמים קשה לנו להאמין למהר"ל, למה שהוא אומר. אז אנחנו מפרשים אותו, אנחנו אומרים, הוא התכוון ככה, הוא התכוון ככה. אבל אם אתם לא תפרשמו, אם אתם תנסו להבין לפעמים, זה לא תמיד ככה עובד, אבל אם אתם תנסו להבין בדיוק מה אומר, ואתם תראו שהוא אומר את זה בפירוש. האדם זה לא בן אדם, זה הכל, זה אדם, הכל, הוא אדם. כן, מה אתה אומר? אם האדם הוא הכל, אז איך הוא מתפשט בכל, אם הוא הכל? אז זאת הכוונה, התפשטות, כוונה, זה כמו שמים מתפשטים על השולחן, נכון? זה דבר שהוא נקרא, בפיזיקה יש מושג כזה, נקרא דיפוזיה. דיפוזיה, זאת אומרת שאתה מתפשט, בכל, אתה נמצא, אתה מצוי, נוכח בכל. איך אתה נוכח בכל? תודעה שלך, אם אין לך תודעה, אז המציאות היא לא קיימת. אז אתה נמצא, אדם נמצא בכל. ושוב, אני מבין שזה קשה קצת להבין את זה, בגלל שאנחנו חושבים, כשאנחנו חושבים מושג אדם, אנחנו חושבים בן אדם. איך אני, איך בן אדם, יכול להתפשט בכל? באמת לא יכול. אבל אם אתה מבין שמושג אדם, זה בעצם שם נרדף לקדוש ברוך הוא, בהופעתו. כמו שאומר, ראינו את זה, אני חושב, אומר על זה, אני חושב ש... אני לא זוכר מי אומר את זה, אבל ראינו שאומר שאדם הוא בגימטריה גדולה, זה י' ק' ו' ק'. כן, יש לזה גם בספר, אני מביא את המקור, אני לא זוכר מי אומר את הדבר הזה. השלה הקדוש, זהו, נזכרתי. השלה הקדוש אומר שאדם הוא י' ק' ו' ק'. זה משמעות של מושג אדם. אז מה זה אדם? זה אדמה לעליון. כך הוא מפרש את זה. אדמה. זאת אומרת שאתה, אדם נברא מאדמה, אנחנו חושבים. מה זה נברא מאדמה? שקדוש ברוך הוא עשה שם חמר שם, עשה מה שזה, קצת כזה, עשה בובה, ומבובה עשה את האדם. אתה עשית, הרי אתה מאדמה. אבל... אפשר להבין שהמושג אדמה זה לא אדמה, אלא זה בא מלשון אדמה לעליון. ככה מסביר השלה הקדושם. אז הדמות, התדמות, זאת המשמעות של דמות האדם. ולכן כשאתה יוצר במציאות, אז אתה כאילו... מגלה את המציאות. זה מה שהאדם עושה. הוא מגלה עולם. וזאת הכוונה שהוא מתפשט בכל העולם. כי אם אין שם תודעה של האדם, אז גם אין עולם. בסדר? מישהו רוצה להגיד משהו? לשאול משהו? דמות האדם זה לא דמות הבן אדם. בדיוק. דמות האדם זה לא דמות בן אדם. ולכן, מה שאומר בן עזאי בפסוק שלנו, זה ספר תולדות אדם. לא בן אדם. בואו נקרא עוד פעם את 5 א', כן? זה פסקה מאוד חשובה במערב. ונמצא שאדם השלמת כל הנמצאים התחתונים. מה זאת אומרת השלמת כל הנמצאים? שהיא ללא אדם אין נמצאים תחתונים.
וזאת, אלו תולדותיו, אלו תולדות האדם, זאת הפריאה ורבייה שלו. פריאה ורבייה שהיא מוציאה לפועל את מהותו. שהוא לבד בריאה שלמה. והוא משלים את את העולמות התחתונים. איך הוא משלים אותם? נותן להם משמעות, נותן להם קיום, נותן להם, כאילו מוציא אותם לפועל. זה הדמות שלו. כמו שאמרנו קודם, מה זה צלם? צלם זה התפשטות של האדם בינו ובין אנשים אחרים. כן, זאת אומרת, זה השכינה שנמצאת ביניהם. זאת אומרת, תודעה קולקטיבית, זאת אומרת, הבנה שאתה פן, אתה חלק, אתה מימד של אינסוף, של כלל, כלל ישראל. זה צלם. מה זה דמות? זה שאתה פועל. מה זה שאתה פועל? אתה מוציא מן הכוח אל הפועל את מה שתמון בבריאה. אתה מגשים את הופעה אלוקית במציאות. כי הקדוש ברוך הוא הכל יכול, אבל זה רק בכוח. ומי עושה את זה בפועל? האדם. זה האינטראקציה בין הקדוש ברוך הוא ובין האדם. זאת הכוונה שהוא שותף שלו למעשה בראשית. יש השם, שזה שמעל הכל, ויש אדם שהוא מוציא את השלימות האלוקית למציאות בפועל. אז איך זה מגיע אלינו, לחיים שלנו? אתה מניח תפילין, אתה נותן צדקה, אתה עושה דברים טובים, אתה מקים בית בישראל, מוליד ילדים, יש לך זה, אז אתה מוציא את הפוטנציאל לפועל, אתה יוצר תולדות, כמו שאלו תולדות יצחק. כן, רגע, מי אתה רוצה להגיד משהו? אנחנו אומרים שהאדם הוא הכל. אז היה צריך להגיד שזה לא תולדות של האדם, אלא זה הוא. נכון, זה הוא, בדיוק. כל העולם כולו זה בעצם האדם, כמו שאנחנו אומרים, העולם כולו הוא, איך הביטוי הזה, יש משהו, העולם הוא אדם קטן, כן, מכירים את הביטוי הזה, אדם הוא עולם קטן? אדם הוא עולם קטן, נכון? ביטוי כל אדם עולם קטן. לא, אבל הביטוי הזה, שאדם הוא עולם קטן. אז גם עולם הגדול הוא גם אדם. אם העולם הוא אדם קטן, כאילו אם אדם הוא עולם קטן, אז העולם גדול, זה עודה. כן. הפסוק אומר, ויקרא את שמם אדם, כלומר, מדבר על נכון. מקבע יקרא את שמם אדם, איך אנחנו אומרים עכשיו, מזכר ומקבע הפכנו את זה למושג הרבה יותר נרחב לעולם כולו. תראה, אתה צודק, באמת יש, זה צריך להתייחס לזה, אבל אני רק, מה שמאוד חשוב לי שאתם תלמדו לא להאמין לי. כל מה שאני אומר לכם, אל תאמינו. תמיד תסתכלו מי אומר את זה, מה אומר את זה. זה לא דעתי, זה לא מה שאני אומר. מי אמר, אתה אומר, אנחנו הרחבנו. איך, מי זה אנחנו שהרחבנו? אני ואתם הרחבנו את המושג אדם על הכל? מי הרחיב את המושג אדם על הכל? מה? מהר"ל. איפה? מקום 5א. אז הקושייה היא לא עליי, אלא על מהר"ל, נכון. אז אנחנו לומדים, מבינים, אז כוונה ששם הוא דיבר על מושג האדם במובן הזה שהוא זכר ונקבה, זו כוונה. ועכשיו הוא אומר, כל העולם כולו הוא זכר ונקבה. אז זה לא סותר, זה פשוט עוד בחינה, עוד מימד. נכון. המחלוקת ביניהם זה האם מושג האדם הוא מוגבל או לא.
רבי עקיבא אומר, ואהבת לך כמוך, זה צריך לאהוב כמוך, לא יותר. מהות האדם היא מוגבלת. בן עזאי אומר, מהות האדם לא מוגבלת. כי שאתה אומר, ואהבת לך כמוך, אתה מגביל את האהבה שלך. ככה מסביר מהר"ל אצלכם פה למטה במשפט 16. וכלל זה, כלומר, כלל, זה ספר תודות האדם. זה יותר מנה ואהבת לך כמוך. אתה רואה, הוא עונה בדיוק לשאלה שלך. כי ואהבת לך כמוך, משמע כמוך ולא יותר. אם הוא מתבזה, אם כן חברו, גם כן, על... כן, גם כן יהיה מתבזה, שהרי לא כתוב אלא ואהבת לך כמוך, ולא יותר מכמוך, אבל פסוק זה, כלומר, זה ספר תולדות אדם, בדמות אלוקים עשה את האדם, אין הגבלה, לא כתיב כמוך, רק בדמות אלוהים עשה אותו, לכך הוא כלל יותר ויותר. מעניין, נכון? איך מהר"ל עושה את זה? עונה בעצם לשאלה שלך. למה זה יותר גדול? אז זה בחינה, בחינה. יש שם ארבע דעות, זה לא רק... טוב, דבר אחרון, אחרון, אנחנו צריכים לסיים כבר, אבל אני חושב שחשוב שתראו את זה. מקור שתיים למטה, הכי הכי למטה, זה פשוט מספרים התבלבלו. אומר ספר מהר"ל בדרך חיים, אומר ככה, ואמר כי אדם נברא לעמל, שלא היה בעל הנחה, זאת אומרת, לא סטטי, כלל, רק יוציא שלמותו אל הפועל, תמיד, בלי הנחה. שכך ראוי מצד טבע הבריאה שכל הברואים נבראו שיהיו בשלמות ולא יהיו חסרים, ואדם הזה אי אפשר שיבוא אל שלמות עד שיהיה בעל הנחה לגמרי, וזה מה שלא נאמר באדם כי טוב יותר מכל הנמצאים, כן, וירא אלוקים כי טוב, כי טוב, כי טוב, גם ביום השישי כתוב, בטוב ולא יותר מזה. כי כל הנמצאים הם נבראו ויש להם שלמותם, אבל אדם לא נברא בשלמות, ולא נמצא אדם בשלמות, בהשלמה. ומה המשך? וזה שלמותו. זה שאדם הוא חסר, זה שלמותו בעצמו. שהוא מתנועע אל הפועל ומוציא שלמותו תמיד אל הפועל, ודבר זה הוא שלמותו, ואלו תולדות. זאת המשמעות של דמות האדם. דמות שהוא הולך ומגלה את שלמותו לפועל. זאת המשמעות של דמות. זה שלמותו. טוב, נצור כאן.